שמע אחי היקר, אנחנו חלק מעם ישראל. יש לי אחים, יש לי תלמידים, שנמצאים בתוך האש, בתוך המנהרות. הם מוסרים נפש כי עם ישראל נמצא במלחמה. יש אלמנות שהבעלים שלהם נהרגו במלחמה והם מוסרות נפש להחזיק את הבית. יש משפחות פצועים שמחזיקים, מוסרים נפש בשביל להרים את הראש כי עם ישראל במלחמה. אז כל אחד נותן את מה שהוא צריך. מה תורשי ממני? ללכת אותו לבית מלון? מה שצריך נעשה? נעשה זה באומץ, בגבורה, בשמחה. אני רק רוצה לומר לכל המאזינים משפט אחד. כולנו, אנחנו בחודש אדר, וכתוב ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ביקר. כולם חושבים, בטעות, גם אני חשבתי פעם, לא שמתי לב, שזה נאמר אחרי שניצחנו. לא נכון. זה נאמר תוך כדי המלחמה. תפתחו מגילת אסתר ותראו. בתוך המלחמה צריך אומץ, צריך גבורה, צריך אמונה, אורה, שמחה, ששון ביקר עכשיו. עכשיו, עכשיו, עכשיו. הרב שמואל אליהו, תודה רבה לך על דברי החיזוק הבוקר. וגם אמן. אמן, הלוואי. אנחנו גם מאמינים בזה. מתחזקים מהדברים האלו שלך, הרב. חבר מועצת הרבנות הראשית, הרב שמואל אליהו, רב העיר צפת, תודה רבה לך, צהריים טובים. שלום, שלום.